טוב, אז משהו מסך היה, וזה היה כל כך מגעיל, אז בופוק, אז משהו קרה, בופוק, אז זה היה כל כך מצחיק, אז בופוק, תראה. מה קרה לסרטן הפריר? בוקר טוב, אדוני. ליאונרדו קלאב, ביקיני בוטום פתוח. למה בנית את המלון הזה? טוב ששאלת, ילד. ראית, זוכר שנסעתי למלון ההוא? היה לי מלון יפה. סוויטה ענקית. וכל דבר קיבלתי בחינם. החבר'ה האלה עבדו על עיקרון אחד. זה היה מלון גולדן טוליפ. והיה להם שלט שאומר לעולם לא נסרב לאורח. וגם אם הוא יבקש כל כך מגוחך. הכל היה מושלם שקיבלתי חשבון. והם הגיבו על $25 המבורגר. כך. אבל היה כיף, מאוד כיף. ותאמין לי איזה כיף זה היה. וכך נפתח ליאונרדו קלאב ביקיני בוטום. מלון יפה דווקא, אבל למה ירצו ללון פה? ומה עושים פה? אופס, כנסו פנימה. נכון, זה יפה. איפה כל עובדי המלון? אני עובד במלון. לא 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 לא. אורח המלון הראשון שלי, תראו איך אני מפתה אותו. ברוך הבא למלון ליאונרדו קלאב ביקיני בוטום. מה שאנחנו אומרים זה לעולם לא נסרב לו תקרח, גם אם זה יהיה מגוחך מאוד. טוב, אני רוצה קציצת סרטן כפולה בלי בצע ותוספת חמוצים. אתה צריך להזמין חדר קודם כל כדי לקבל. אבל יש לי רק הפסקה של שעה. ביי. באמת עשית את זה יפה. טוב, סקווידוויד. אתה דלפק. אני רוצה קציצת סרטן עכשיו. פטריק, זה עכשיו ליאונרדו קלאב. אם אתה רוצה עכשיו קציצת סרטן, אתה אמור לקחת חדר ולהזמין שירות חדרים. אוקיי, קציצת סרטן אחד וחדר אחד. עם גבינה. אני יכול לקבל גבינה על הקציצה? פטריק, למה אתה רוצה לגור בבית מלון? למה אתה רוצה? בא לי למצוא זיינים של בחורות. היי, הפעמון הזה עובד. אין זין לבחורות. תחתום על זה. לא ידעתי שיש פה שיעורים, לא למדתי. פטריק, אתה צריך בסך הכל לכתוב את השם שלך. בסדר. אכפת לך, זה הסיסמה שלי בפייסבוק. אל תסתכל. הנה. יפה, הנה מפתח החדר. אני צריך מזוודות. מה פתאום מזוודות? עכשיו רק גילית שזה בית מלון. זה בית מלון. בופספוג. כן, סקווידוויד. קח את הפטריק והתיקים שלו לחדר שלו. ומה עם קציצת סרטן שלי? תביא לו קציצת סרטן. סקווידוויד, אתה תיקח את המזוודות של פטריק לחדר. אוסוג, תכין לו קציצת סרטן. יפה. בקרב, מה הבעיה? חושש מקצת עבודה פיזית, נכון? אני סקווידוויד ואני הומו ובן זונה. בסדר. בוא נלך פטריק. המעלית הזאת מיועדת לאורחים בלבד. תתפספק במעלית העובדים. מה יש בתיק הזה? אבנים? אלה באמת אבנים. למה אתה שם תיק עם אבנים? אני לא אומר לך איך כדאי לחיות. הנה החדר שלך. וואו, מרשים. שאני... סקווידוויד, חכה. אבן, תמשיך העבודה הזו טובה ותקבל עוד מהדבר הזה. שירות חדרים, אדוני. יפה, האבן שלך. וחכה רגע, אופסוג. הנה, קח כסף. תודה, פטריק. ביי, אופסוג. סקווידוויד, מה? עכשיו אתה רוצה... אני לא אוהב קרום בכריך שלי. זו לחמניה, כולה קרום. איך אתה אמור להוריד את קרום? של לחמניה. תמצוץ אותו. מרוצה. שירות חדרים, הנה 50 קציצות. מוכן לעשות עוד משהו בשבילי? למה שאת מבקש מבוסוק? טוב, סקווידוויד. כיצד אוכל לשרת אותך, אדוני? אני רוצה שתאכל איתי קציצות סרטן האלה. כמובן, אדוני. רגע, סקווידוויד, פטריק זקוק לעזרתך.
מה? למה הוא לא ביקש שעשיתי כל הדרך למטה? הוא לא רצה להטריד אותך, אבל הוא התגבר על זה. היי דוד! תודה סקווידוויד. וואו, פטריק, מה קרה? זה ממש מגוחך. פטריק מתנהג ממש מגוחך. הוא יכול. סקווידוויד, השלט, תסתכל על השלט, הנה על רבק. אבל מה קרה? לעולם לא סרב לאורח. היי פטריק, אתה רוצה שסקווידוויד יבוא? הוא תכף בא. אמבט קצב, למה שיש לך אמבט קצב? מר קרב אמר שזה בסדר. תעשה לי עם התחת והזין. לך תזדיין, זהו זה. רגע, חכה סקווידוויד, השירותים שטוב נסתמו. חכה, אסור לך להשתמש במעלית הזאת, אתה עובד. לא עוד, לך תזדיין. מה? אבל מה אתה עושה? מתפטר. ברוך הבא למגדלי הסקווידוויד. אני רוצה סוויטה בקולמה העליונה. מה אתה עושה? אני רוצה להיות במלון הזה. זה מלון לאונרדו קלאב, בביקיני בוטום. ואני רוצה ממש כיף. ובא לי מלון טוב שהוא עם שלט. אני לא רוצה להביא לך, יש לי מזומנים. הנה לך מפתח. בוא טוב, סחוב את התיקים של התיק לחדר שלי. כן אדוני האורח. ואתה תסחב אותי אל החדר. למה שעשה את זה? יש לך 4 רגליים והשלט. בן זונה. חבל שלא יכולנו להשתמש במעלית האורחים, אבל אתה עובד. החדר שלך אדוני, ואני רוצה להזמין שירות חדרי. אני רוצה קצת סרטן עם זין של גבר וקצת תחתים. אתה בטח לא רציני, בתוך 5 שניות. היית פה, כן אדוני? בבקשה אדוני, הנה הכריך המסריח שלך, אתה עכשיו תאכל אותו. אני לא מתכוון לאכול אותו, אתה תאכל. מה? לך תסתיים, אתה צוחק עליי? לא, אני לא אוכל את זה. זה לא באמת, כי זה סרטן עם גבינה צירפוניים ושיער רף. אתה אמרת שזה קציצת עם זין, לא? סתם צחקתי. אוקיי. נו, איך זיינים. בוב, מצא המרקע, נגמרה לנו הגבינה. היי דוד! מה עכשיו סקווידוויד? שלח אליי עוגיות טעימות, כמו שאמא שלי הייתה עושה. הנה העוגיות של אמא שלך. זה לא דומה אפילו. מאיפה לי לדעת איך היא מכינה? לך תמצוץ לאמא שלי. אבל אין לאמא שלך זין. כתבים! בוב ספוג! זה לא עובד מרקב. תאזינו לי בחורים. נדע, עכשיו הביצה שלי מוכנה. את יכולה לשבת קדימה. בואו נכין עוגיות בחולים. עידן! נו, מרשים מאוד. זה בדיוק מה שאמא שלי הייתה עושה. הלוואי שהייתה עדיין. יופי, עכשיו אתה מרוצה. יש רק בעיה אחת. החדר הזה נוראי, שפץ אותו. מה? לא, למה סרב לא רוצח, גם אם זה יהיה מגוחך. לא, אבל נחמד. לא, מושלם. החדר הזה היה בדיוק כמו שאתה בהתחלה. טוב, אין כבר לחזור למקור. בוא נעוף מכאן בוקסוג. רק מתחשק לשתות. הבריכה נמצאת מאחור. לך תזדיין. אני הולך לבריכה, היא קטנה. סתם, ייכנסו, המים נפלאים. אבל הבריכה לא קטנה. אני לא רוצה אבל להיכנס. אתה לא רוצה שאני אמצא לך את הזין? אתה לא רוצה לדפוק לי בתחת? אתה לא רוצה אפילו לקחת מציצה מחברה שלי? לא. גם אני לך. וואו, בריכה פנימית. המקום הזה מפואר.